תרצח. יהודים לא רוצחים. למה זה כל כך חשוב? לא תרצח. יהודים היו ידועים, זה פעם, רק אלה שבאו מהיום, הרשעים האלה מרוסיה וזה, אבל יהודי מקורי, לא שמענו כמעט על יהודים רוצחים. כל שכן בזמן הקדמון, יהודי רוצח, נדיר מאוד. לא תגנוב, אני מקבל, גונבים, לא תנאב, נואפים. אבל לא תרצח. שמעתי פעם הסבר יפה, אומר שזה מצוי הרבה, שהיהודים מצויים בזה הרבה בהלבנת פנים. הגמרא אומרת שהיא מוצאת, התחילו להציץ אותה, מוצאת מלשון הצתה, תמר. והלכה ואמרה, תראה, אני לא אבייש, יש שלושה אנשים, אני ועוד שני ילדים בבטן. אתה רוצה להודות, תודה, לא רוצה להודות, אני אמות. מזה למדו רבותינו שהמלבין פני חברו ברבים כמו רוצח. אז זה מה שהוא אומר, לפעמים האדם חושב שזה לא מצוי, אבל זה מצוי מאוד. כשאדם מלבין את פני חברו ברבים, הגמרא אומרת, אז זה סמכה ועתך עיוורה. האדום שלו נעלם. איפה היה האלום? איפה האלום? האדום היה בפנים, ופתאום מהבישה הוא נהיה לבן. זה נקרא רצח, אדם שלא נבלע. אתם יודעים, בהלכה כתוב שאם האדם מכה את חברו ויוצר אדם, הוא חייב. איפה חייב? כל טיפת דם שהולך באדם זה נקרא רוצח. ככה תוספות אומרים. לכן זה נקרא אדם נטילת נשמה. כשאדם מכה את חברו ויצא דם, נצר אדם, אפילו בבעלי חיים, אותו דבר, זה נקרא מדין יציאת נשמה. הרקת קצת נפש. כשהתורה אומרת לנו לא תרצח, צריך להיזהר מאוד, לא לגרום חס ושלום להלבנת פנים. לפעמים האדם חס ושלום, אפילו לא מרגיש, מבזה האדם ברשות הרבים. יש אנשים שלא אכפת להם, יש להם אומרים אור עווה, יש להם אור פיל. אמרת, יאללה, אמרת. אבל יש אנשים שהם מאוד רגישים, ויכולים כל הלילה לישון. פעם סיפר לי רב אחד, אומר, פלוני אמר איזה משהו, ואני באמת כל הלילה לא ישנתי, הוא פגע בי ברמז. כל הלילה לא ישנתי, הוא אמר לי. וכך הייתי נפגע, הייתי מתהפך בלילה על מיטתי. יש אנשים, גם עכשיו, אתם תראו אותם, אני לא יודע מי שעוסק עם אנשים, מאוד רגישים, אותו דבר נשים. יש אישה שאתה אומר לה איזה מילה, היא שומעת מפה יוצא מפה, יאללה, גמרנו, עושה שלום. יש נשים, נשאל להם בלב לעולם, די. היה אישה אחת, שום פנים לא רוצה להשלים, משום פנים. מה כל כך הבעיה, יש לכם ילדים? הוא אמר לי, מתי יבוא היום שאני אקבור אותך? ככה הייתי באשתי. טוב, מה לא עושה? לא. נעשה ברור. פעם היה גבר אחד גם כן, רגיש, שאשתו אמרה לו, אתה יודע מה, תלך לצבא ולא תחזור. גמרנו, הוא לא רוצה להשלים בשום פנים באופן. זה תלוי בבני אדם. לכן כשאתה לוקח אדם כזה רגיש, ופוגע בו, אתה רצחת אותו. יכול להיות שהאדם הזה מאוד מאוד היה לו כאב לב. לכן לא תרצח, מצוי. מצוי איך? כשאדם לא מקפיד על זהירות וכבוד חברו. יש בגמרא, במה זהירה בגמרא? אמרנו בהלבנת פנים, היינו נזהרים מאוד. במה זהיר, הוא שאל אותו בגמרא, מעשה בא ומציאה. ואנחנו נזהרים שלא להלבין אדם, להלבין פני חברו ברבים. הלבין פני חברו ברבים אין לו חלמה, ואז הסומקה והתך יברה, שהפנים שלו השתנו, נבלע אדם שבתוכו, וזה גם גדר רצח. לכן גם לגבי הדינים של שבת, אם האדם מוציא דם, איזה איסור יש בזה? חובר, כן. איזה חובר, איזה גדר זה? יש אומרים דש, ויש אומרים לא, של יציאת נשמה. קצת נשמה, זה גם יציאת נשמה. זה שני איסורים שונים, יציאת נשמה וחובר. כן, החובר, הגמרא אומרת, יש אומרים שאת המוציא דם זה דש, כאילו הוצאת דבר מדבר. זה האיסור שלו. ויש אומרים לא, זה כמו יציאת, כמו הרקת. לכן, גם לגבי התוספות, דיברו על זה בעריכות, בכתובות, שהגמרא אומרת את הצד צילדון, חילזון שם, וזה דין של מציאה נשמה. יש לך ילד נפלא אתה, זכית, באמת, זכית. מצאתי.